מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM. להאזין לרדיו אחרת. טוב, אז אתם עכשיו בסופר ויש לכם אופציה לקנות עגבניה ב-4 שקלים לקילו מתוצרת כחול לבן, או ב-3 שקלים אבל מיובא מחול. באיזה מהעגבניה תבחרו? מה את אומרת, יעל? אני חושבת שהייתי בוחרת בעגבניות מהארץ, מדברים שיוצרו בארץ, למרות שהפער הוא לא הכי גדול שבעולם. ואם הפער היה גדול? אני עדיין חושבת שהייתי בוחרת בתוצרת הארץ. יש פה משהו שאנחנו צריכים לבוא ולקנות את הדברים שמיוצרים פה. גם ככה יש חרם עלינו בכל מקום בעולם, ויש עניין בלבוא ולקנות את תוצרת הארץ, לבוא ולעודד אנשים לקנות את התוצרת החקלאית שיש פה, ויש לנו שפע מטורף במדינה הזאת. וזו רק תמצית של התמצית הבעיות שהחקלאים בארץ מתמודדים איתם במשך שנים, ובמיוחד עכשיו שמר כחלון החליט לאפשר יבוא ללא הגבלה, מה שאמור בעצם לעודד תחרות ולהוריד מחירים מצד אחד, אבל מאוד פוגע בחקלאים הישראלים מצד שני. רגע, אם אנחנו נודה באמת, החקלאים עובדים באמת הכי קשה, ובתכלס הם קוצרים הכי מעט פירות. מה שבעצם קורה, שהחקלאים פשוט לא משתלם למכור את התוצרת שלהם, ולמה? כי העלות של המשלוח שלהם זהה למחיר שהם מקבלים עבור קילוגרם של יבול. מה הם עושים ברוב הזמן? פשוט זורקים הכל לפח. וברגע אחד הם עושים את כל העבודה הקשה שלהם, לא חבל? האמת שכן, יש פה משהו שחבל, כי תחשבי על זה, אם פעם חקלאי היה מאוד דמות מוערכת, הוא בעצם היה הדמות היחידית שהייתה עובדת אדמה, היום אנחנו פחות מתעסקים בחקלאים, גם ככה מביאים לפה תאילנדים ועובדים זרים שבעצם עובדים במקום אותם חקלאים, הם מאבדים את הפרנסה שלהם. אני לא צריכה להבין איך הם מגיעים למצב שאתה עובד, אתה עמל על העבודה הזאת כל כך כל כך קשה, ופשוט אתה לא מקבל על זה תוצרת, אתה לא מקבל על זה שום דבר, והמעט מאוד כסף שאתה מקבל, אתה משלם על שיווק, אתה משלם על דברים אחרים ועל תיווך של הדברים האלה. כן, זה בהחלט בעיה מאוד קשה שיש לנו. אגב, בשבוע האחרון אנחנו ניתן לראות בעצם מידן קלופ, חקלאי ממושב ועידן בעבר. הוא בעצם החליט, הרי גם לא יש בעיה, ומשהו החליט שהוא אומר, אוקיי, אני לא אזרוק את הכל לפח, כמו שאמרתי עד עכשיו, אלא בעצם אני אפרסם בפייסבוק, ברשת החברתית, ואגיד לאנשים, בואו, תיקחו הכל בחינם. נכון, והתגובות שהוא קיבל, שערה ברשת, המון אנשים באו, הביאו את עצמם לדרום, אוטובוסים שלמים שבאו הגיעו לדרום ופשוט לקחו את ישראלים אוהבים האלה. חינם, אנחנו מודעים לעניין הזה. אז מידן קלופ, חקלאי ממושב עידן, נמצא איתנו על הקו, שלום לך מידן. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? מצוין, אז למה בעצם לתת עגבניות בחינם? למה בחינם? למה לא להוריד פשוט מחיר? בעצם למה בחינם? סליחה, למה לא פשוט להוריד את המחיר, שגם אתה תרוויח מזה? תראי, להוריד את המחיר אני לא יכול, כי המחיר מחירה שלי בשבועיים האחרונים בשוק היה 1.5 שקל בשוק סיטונאי. כאשר העלות משלוח שלי, קרטון, הובלה וכתיף, היא 1.5 שקל. שזה אותו דבר. אני לא מחליק את המחיר, הוא בשוק. זה מה שקרה. כן, אבל השאלה שלי, אם קראת לאנשים לבוא אליך ולקחת עגבניות בחינם, למה בעצם לא לקרוא לאנשים וגילים, אוקיי, אני אמכור לכם את זה בהרבה פחות כסף. זאת אומרת, בעצם גם איכשהו לעזור לך. לבוא לעשות להם כתיף עצמי ולעשות איזה גם אפשרות, אבל מהסיבה שאני מרוחק בארץ ולקצוח את זה עכשיו לחודש שלם או משהו, זה לא פרקתי. אני כתבתי מעט בינואר פברואר יחסית, אפילו השנה הזאת זה היה בסדר, הוא חיסה את עצמו. כל שנה, בסוף שנה, באפריל, במרץ, מתישהו השנה זה קרה מוקדם יותר בגלל כל מיני סיבות, אבל מגיע למצב שזה סוף סדר, המחיר נמוך, עשרות טונות פשוט במקום לפוק לפח, קראתי לכולם לבוא, לקטוף כמה שבא להם, אנשים קוטפים למשפחה, לשכנים, היו פה מאות איש שמחממים את הלב, מדהימים, מדהימים. מידן, בוא נלך צעד אחד אחורה, רוב האנשים לא יודעים מה העגבנייה עוברת שבעצם הם קונים אותה בסופר עד שהיא מגיעה לשם, אז כמה ידיים העגבנייה עוברת ומי זה שקובע את המחיר הסופי? תראי, מחיר סופי נכון להיום כשאין חוק על פיקוח, זה נקרא חוק, פערי התיווך, מחיר סופי מוכר מי שמוכר אותה, הוא מחליט מה שהוא רוצה למכור, הוא מחליט את זה בעצם לקליינטים שלו, בעצם לשוק, בעצם השנים, אבל הוא מחליט. זה יכול להיות, תראי, בדוגמה שנה שעברה, ואין על זה שום פיקוח? קדמה חוק, זה נקרא חוק פערי התיווך. אוקיי, אבל אין על החוק הזה שום פיקוח? אף אחד לא מפקח על זה?
היום לא, היום לא, פתאום, היום נכון להיום במדינת ישראל 2016, אין שום חוק, את יכולה לקחת עכשיו ירק או פרי או כל מה שאתה רוצה, למכור את זה בכל מחיר שבא לך. וואו, זה ממש מטורף, אבל אם אנחנו בעצם נשים את הקלפים על השולחן, אם נעלה את מחירי העגבניות כדי שהחקלאים ירוויחו באיזשהו מקום, גם אני כצרכנית נפגעת, הרי אני רוצה לבוא ולקנות ירקות בזול. נכון, גם את כלקוח ספי למעשה לא תפיד את העגבניה לא ב-10, לא ב-15 ולא ב-9 שקל, ויש חקלאים אולי שהרביצו לי אחרי זה, אבל זה גם לא נכון. ועוד דבר, גם לא נכון שיום אחד היא תהיה שקל, יום אחד היא תהיה 10, גם את המשק בית זה משגע. תראי, אני לא כלכלן, אני לא יכול להגיד מה יקרה או מה יעשה או מה לא יעשה, אבל אם היה חוק כלשהו על יבוא גם, או אם היה יבוא מבוקר, או לא פעם אחת פותחים את היבוא, סוגרים את היבוא שום, אני לא יודע. אבל זה גם לא בסדר, אני לא רוצה להסתכל על דברים ב-15 שקל, כי זה לא הגיוני, זה סוג של ירק צריכה. אז מה הפתרון שלך? א', אני חקלאי, אני זה שנהנה מהאדמה, נהנה לגדל אותה, לא משנה באיזה מחיר היא תקבל, אין לי, אני לא יכול להחליט על פתרון. אני יכול להעריך את רוח הדברים שמדברים עליהם בתקשורת ובחקלאות חברתית ישירה, שזה קרוב מתמשך וזה קרוב שיפמן, שזה מספר הדברים שיכולים לעזור, אחד זה חוק פעדי התיווך יכול לעזור מאוד לקליינט הסופי, כי לא הגיוני, אנשים באים על השדה ואומרים, רגע, זה באמת חינם? אני אומר, כן חברים, אבל איך ראיתי בסופר בלי שם אותך, אלא ראיתי בסופר ב-7 שקלים או ב-5 שקלים היום. מידן, אם... ב-2 שקלים, כן, אבל רואה סופר ב-6 שקלים, אני אומר, תקשיב, אני יכול, הראיתי לאנשים את הדוח בחיר שלי משבוע שעבר. שקל וחצי, את אותה עגבניה, אז שלי בשטח פתוח, יש עגבניה אחרת מחממה, הוא קנה אותה ב-2 שקלים. אני לא מבין למה, גם בשבילכם הצרכנים וגם בשבילנו החקלאים, אתם צריכים לשלם 6 שקלים כשהוא קנה ב-2, שבא לבסטר בשוק רגיל, מוכר היום מחר את העגבניה ב-3 שקלים, ב-3.5, ב-2.5, ב-4. אגב, 6 שקלים זה עוד מחיר טוב. לפני כחודשיים או כ-3 חודשים המחיר הזה היה מטורף. זה נכון, אבל זה נכון, אבל המחיר הוא נתון, יש תקליט של מאות הצווחים, המחיר נתון לעליות ולרדות, אז אני מדבר על עכשיו, זה השבוע האחרון. מידן, אני רוצה לדעת עם איזה בעיות אתם מתמודדים שגורמות לכם לזרוק את מה שאתם מגדלים. איזה בעיות בעצם? מה גורם לך בעצם להחליט, אוקיי, אני מחלק את זה בחינם, או לא למצוא איזה פתרון אחר שכן יכול לעזור לך? תגיד פשוט, אני אוותר על זה בדרך אחרת. נכון למקרה שלי לא היה יכול להיות פתרון אחר חוץ לזה שפניתי למפעל התעשייה שמייצרים את הקטשופ ואת הרסקים, כולם סגורים, הם לא קולטים עד אוגוסט, כי המחיר מחירה בשוק היה 1.5 שקל, ועלות משלוח קרטון וקטיפי 1.5 שקל לפני המים. אז אני ברוך השם במזלי התפרנסתי קצת בינואר פברואר והחזרתי את המים והחזרתי אפילו את הגידול. אבל יש מצבים אחרים של חקלאים אחרים שהם מגיעים למצב, הנה יש לי חקלאי שכן עם כרוב אדום, עכשיו הממשלה הודיעה על פיקוח על כרוב אדום 1.5 שקל לחקלאי, אולי פרנס בחיים, אולי יחזיר את הגידול. אז רק שהמאזינים יבינו, המחיר שאתה בעצם מוכר זה מה שאתה מקבל, זאת אומרת שאין פה שום רווח בשבילך. לא, רגע, סליחה, לא, לא. לא, מה? המחיר שאני מוכר 1.5 שקל בשוק סיטונאי, אוקיי. אותו סיטונאי ביחד עם המשווק לוקח מזה 17%, שזה בסדר, כי גם לא יש חנות, הוא גם צריך למכור, ואני חייב לשווק שמתוך ה-17 הולכים ל-4%, אני חייב, כי אני חקלאי, אני לא יכול לבוא לדאוג לסחורה שלי בשוק. הוא דואג להביא לנו את הכסף, הוא דואג, אני עובד עם מועדון המגדלים שיש שיחות שאין עליהם, אם לא היו, זה רק חצי שקל היום בשוק, באמת. אז איך אתה מגיע למצב שזה לא משתלם לך? רגע, סליחה, שאני כותב אותך, זה היה האחרון, ברשת, בלי שמות חייל, אבל כל רשת שהיא, היא לוקחת מהמחיר המחירה הזה בין 22% ל-30%. זאת אומרת שלא רק שהפער התיווך הרבה יותר גבוה, היא גם לוקחת מהחקלאי 30% ולא 17%, שזה המון כסף לשתי כיוונים. אז הבעיות היא ברשת השיווק? שוב, אני לא יכול על זה להיות דיסי שמצביע, אני קורא מפה לראש הממשלה לכל שריו לבוא לדבר, להציע. יש שם, אני חושב שהמון פתרון, אז אני אתן לך עוד דוגמה מאוד חזקה. כלפי מי האצבע המאשימה? אני אתן לך עוד דוגמה קטנה, אולי את תמצאי שם אצבע, אוקיי? אני באתי בקצרה, אני נסה, אני יודע שהזמן שמרקר ברדיו. אני באתי, אני ואשתי גם למושב ב-2009, הקמנו משק משלנו. שילמתי על מים, על אותה כמות מים, אני צורך מים מליחים, זה לא מים כמו המרכז, זה מים מהקרקע, הם בכל מקרה לא יכולים לעלות לתל אביב. אני צורך 70,000 קוב בשנה מים, כמו כל משק, זה המכסה שלנו. שילמתי על מים 50,000 שקל. היום אני משלם על מים 130,000 שקל. אחד, קרטונים, שילמתי על קרטונים 45,000 שקל, היום אני משלם עליהם 120. שזה פי יותר משניים. שזה גם סוג של, יש מדינות אחרות בעולם, יש, הם קראו לזה בחקלאות חברתית, סוג של רגולציה בין משרד האוצר למשרד החקלאות, שהיו ביחד, שיצאו איזה פיקוח לדוגמה על מחיר התשומות, הדברים הקבועים שחקלאים קובעים, ואז גם העגבניה לא תהיה חייבת לי, גם העלות שלי לא תהיה כל כך גבוהה.
זה יהיה התארות שלי וזה יוכל להוריד גם במשק בית. רגולציה של משרד האוצר ומשרד החקלאות ביחד, איך את הדברים הקבועים שחקלאים קונים, אפשר למסד, כמו שיש חלב מצומצת, כמו שיש, לא מצומצת, בבשל, אפשר בחדר, ושים גם כמה ירקות אולי בצל הצריכה. משהו שהגבלה לא תגיע. נכון, זה הגיוני מאוד. תגיד, כמה אנשים הגיעו? הרבה אנשים? אני חייב להגיד לך, ולכל מי שהגיע להגיד לו תודה, ונהניתי, ואשתי, והילדים, והשכנים, הגיעו מאות אנשים אם לא הגענו כבר לערב. שבת אנחנו סגורים, אנחנו שומרים שבת בבית, אבל רביעי, חמישי, שישי, שישי, הגיעו המון מכל המשרדים, מכל הצוות, אוטובוסים של גמלאים, של במיוחד, של לא במיוחד, וגם עכשיו בימים הקרובים. יש כמה פרויקטים חינוכיים שעשינו ביחד עם בתי ספר שהם באים בקצף. לנו נשאר עגבניות? יש לנו עוד עגבניות? אנחנו יכולות לבוא? יש עוד מלא עגבניות. עגבניות תמר. מה את אומרת? עגבניות תמר. עגבניות תמר הרוב, יש גם עגולות, אנחנו פותחים את הקטיף רק עד יום שישי הקרוב, כולל... וואו, אנחנו הולכות. אנחנו נהיה שם. תודה רבה לך, מידן קלופ. אנחנו מקוות שהחקלאות הישראלית לא תיעלם ובאמת תצליחו במאבק. תודה, ברשותך משפט קצר קצר לסיום לטובת השכנים. אנחנו מבקשים מכל מי שהגיע, בואו גם עוניכם, יש כיוון בפייסבוק, בכל אופשוט, את השכנים לכבד כל השטחים מסביב לעגבניה, לא שלי, מוזמנים אליי כמה שאתם רוצים בלב גדול. תודה רבה לך, מידן קלופ. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה. לראיונות נוספים חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו קול אחר, 106 אריאל.